רזה יומי, שיעור מספר 2. בהוא יומא דרבי שמעון בא להסתלקא מן עלמא, אותו היום שרצה רבי שמעון להסתלק מן העולם, ודווקא באותו היום, דייקא בהוא יומא, שזה היה יום ל"ג בעומר, שהיה ידוע לרבי שמעון שביום הזה הגבורות נמתקים בשורשן. המשמעות של זה שהרבה יותר קל בזמן של מיתוק הדינים להתבונן במשבר, להתבונן בצרה, לקלף אותו, לראות את הפנימיות שלו שהוא בעצם חסד, זה מיתוק הדינים. בא רבי שמעון זיע להסתלקא מן עלמא, וכאותם הצדיקים שיודעים מועד הסתלקותם ביקש להשאיר אחריו ברכה. הוא לא רוצה להסתלק מבלי להשאיר פה איזשהו לימוד, איזושהי תובנה, איזושהי ברכה. הגדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם, כי אלו הצדיקים יגעים כל חייהם להשיב ולהכליל את עם ישראל כולו באבינו אהוב ליבנו, ונאלצים לעלות בכל פעם למדרגה גבוהה ועצומה יותר, עד שצריכים לעלות למדרגה גבוהה כזאת שאי אפשר לעלות אליה בחיים חיותם, ושם במקום הזה מסיימים את שהתחילו. למעשה לצדיק מאוד קשה לצמצם עצמו, הוא עולה ממדרגה למדרגה, ואנחנו בעצם הקשר איתו מקבלים מאורו, אבל ישנם תובנות וישנם מדרגות שהאדם בחיי חיותו מתקשה מאוד להוריד אותם לתלמידיו, לבניו, ולכן זה יכול להיעשות רק על ערש דווי, רק ברגע שיש הסתלקות אור, אז אפשר לעשות כלי מתאים. משל שהבאנו כמה פעמים, שאתה לא יכול להשקות ילד עם צינור של כיבוי אש, כי הוא יחנק. אתה צריך להרחיק את הצינור, דהיינו להעביר אותו דרך צמצומים, להכניס אותו לבקבוק, ואז לבקבוק לשים פייה, ובפייה הזו לעשות חורים וכו' וכו'. יש גבול כמה הצדיק יכול לצמצם עצמו, אבל דווקא בעת הסתלקות האור, מתישהו לקראת הסתלקותו, הוא יכול להוריד ברכה וליצור לנו כלים מתאימים לקבל את הברכה הזו. רשב"י זיע אינו רוצה לעלות למעלה ולא יהיה נשאר ממנו למטה חס ושלום, שזהו בחינת ריבוי אור שאינו מצמצם האור בהדרגה ובמידה, להמשיכו למטה כראוי. זאת אומרת שאם הוא יעלה מבלי להשאיר אחריו, אז בעצם הוא לא פעל כפי שהנאצלים פועלים, שהנאצל שגדול מחברו יוצר כל מיני מסכים, אנחנו נלמד את זה בהמשך, מה שנקרא שרעפת ולבושים, כדי שזה שמתחתיו יוכל לסבול את זה. הרי שכל אחד לפי בחינתו צריך להשתדל לעשות כלים שיקבלו בניו ותלמידיו אחריו את אור הדעת העליון. וזה משהו שהוא מאוד קשה לצדיק, כי ההשגה שלו היא למעלה מהמקום ומהזמן ומהחומר ומהטבע. והוא צריך לצמצם את זה לתלמידיו או לבניו, עד כדי שזה לפעמים אפילו סוג של סבל עבורו לצמצם הדברים האלו. הוא גם מרגיש שהוא לא מעביר בדיוק את מה שהוא השיג. ולכן חלק מהעבודה של הצדיק זה הצמצום, ואת זה לומדים גם בכל דרכיך דאהו מהשם יתברך, שהוא נאלץ לצמצם עצמו, כמובן לא כפשוטו, אלא ברא הוויה מצומצמת, על מנת שאנו פה נוכל לעשות עבודת השם שתכליתה לגלות אותו. אבל אם היה מוריד פה ריבוי אור, לא היינו יכולים א' לסבול את זה, וב' לא היינו יכולים לגלות את זה, כי היינו מתבטלים בתוך אותו האור. כי אף על פי שנסתלק הצדיק, יכולים להתקרב לשם יתברך על ידו. אדרבה, עכשיו יכולים להתקרב על ידו יותר, כי כל מה שנסתלק למעלה יותר ויותר, הוא מגלה אלוקותו וכבודו יותר ויותר, וזה סוד הסתלקות עושה כלי. כמו שאמרנו קודם, שצריכה להיות מידה מסוימת של התרחקות. הרבה פעמים זה גם לשם השתלמות, הרבה פעמים הצדיק מפסיק ללמד תקופה מסוימת, כי הוא מתרחק לשם השתלמות, אבל ההתרחקות הזו, ההשתלמות הזו, בה הוא לומד גם לצמצם עצמו. כי אין הכלי נגמר עד התרחק ממנו האור. לא יכול להיות מציאות של כלי אם האור קרוב אליו מאוד מאוד,
אלא קודם כל מתרחק האור, נוצר הכלי, ואז האור נכנס בתוך הכלי בצורה מצומצמת. רשב"י זיע עסק ביותר בתיקון המשפט, והנהגת שיט אלפי שנין. מי שמתבונן נכון בזוהר הקדוש, רואה שלמעשה מתחילתו ועד סופו, עוסק הזוהר הקדוש בתיקון המשפט. מה זה אומר תיקון המשפט? זה בעצם תיקון החטא. כי חטא אדם הראשון היה שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, זאת אומרת שהוא הביא לעולם שיט אלפי שנין של טוב ורע, של תמורות. ומה שרשב"י עושה בזוהר הקדוש, מי שמתבונן היטב ודוגר היטב וממתין בסבלנות עד שהמקיפים שרבי אבא הסתיר בתוך הזוהר יצאו אליו, ברגע שהמקיפים יוצאים, אז אתה מגלה כמעט בכל מאמר בזוהר, שהוא בא לתקן את המשפט, הוא בא לתקן את תפיסת המשפט, הוא בא לתקן את התפיסה הכל כך מקודשת ביהדות של שכר ועונש ושל בחירה חופשית, כל הדברים האלה נוכיח בהמשך הספר. בכל מקרה, אומר רשב"י, ענן בחביבותה תליא מילתא. השיטה שלנו היא שיטה של אהבה, היא שיטה של פנימיות, היא שיטה של וחנותי את אשר חון ורחמתי את אשר רחם. אני לא שופט אנשים שפועלים בצורה מסוימת או עוברים עבירות מסוימות. יש פנימיות לדברים האלו, יש את המחשבה האלוקית בתוך הדברים הללו, ואנחנו באים בשיטה של אהבה. וזהו תוקף השמחה של הילולה דרבי שמעון ביום הסתלקותו הקדוש. אף על פי שלכאורה היה ראוי לבכות מאוד ביום הסתלקותו. אחד מגדולי היהדות שהשאירו פה חותם משמעותי הן במשנה והן בגמרא והן בזוהר, אמורים לבכות ביום הסתלקותם. אף על פי כן נוהגים לשמוח מאוד, ועיקר השמחה היא על תורת הגאולה, אור תיקון המשפט. תורת הגאולה היא אור תיקון המשפט. זה הפך לקדש את הנהגת המשפט שאנחנו רואים בכתבים אחרים ביהדות, בראשם בתלמוד הבבלי, שכמעט כל דף שם מקדש את הנהגת המשפט, מקדש את השכר ועונש, מקדש את הבחירה, מקדש את החוקים, מקדש את ההיגיון, את השכל. פה רשב"י מתקן את התפיסה הזו. ואת זה זכה רשב"י לקבל מאבינו אהוב ליבנו ולהנחיל לנו. באמצעות תורה זו, תורת רשב"י, ניפוק אם ירצה השם, ניצא אם ירצה השם מאותה תפיסה גלותית על מציאות הנפרדים, כאילו מסוגלים הם לפעול בדרך כלשהי בניגוד לרצון אינסוף ברוך הוא. תפיסה רווחת שיש השם יתברך ויש נבראים, והם לעתים יכולים לפעול אפילו בניגוד לרצון אינסוף ברוך הוא, שהוא למעשה מסובב וממלא כל עלמין. והדבר הוא לא אפשרי, ואנחנו נוכיח את זה בהמשך, כי כידוע כוח השם יתברך גם בדבר שנדמה שהוא נגד רצונו. זאת אומרת שגם שאתה רואה מישהו שפועל נגד השם יתברך, השם נותן לו את הכוח לפעול, ואנחנו נלמד ונתעמק ונוכיח שאין פה שום פעולה שהיא באמת נגד רצונו. כמו דעת אמר, וידעת היום והשבות האלה לבביך, כי אדוני הוא האלוהים. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. פסוק הזה, השבה ללב זה כל העניין, כן? זה כל הקושי, זה כל הסוד. אדם צריך כל מה שהוא לומד להשיב ללב, ולא רק לתפוס את זה בשכל. ומה אני אמור להשיב ללב? כי ההוויה, שהוא בחינת חסד, רחמים, הוא האלוקים. הוא הדין עצמו. זאת אומרת שאם תקלף את הדין, תגלה את ההוויה. אז זה כבר סוד של גאולה. לחבר בין הוויה ואלוקים, בין הוויה והאדנות, בין הרחמים לבין הדין. וזה בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. אין עוד, הכוונה אין עוד מלבדו, אין כלום, אין פה כלום. הוא יחיד במציאות, ואין פה שום דבר מלבד אלוקותו יתברך. כבודו מלא עולם ואפס זולתו, כפשט הכתוב ממש. יום טוב.